האם יש בכם יצירתיות? אהבה לעבודה עם אנשים? ביכולתכם להסביר ולפשט נושאים שונים? רוצים להשפיע על הצלחת הארגון שלכם? זה שווה כסף. יש מקצוע שלא הכרתם, שמתאים בול היכולות שלכם. נעים להכיר, המקצוע הצומח ביותר בתקופה זו, פיתוח הדרכה באמצעים דיגיטליים. יותר ויותר חברות וארגונים מבינים שהם זקוקים לאנשי מקצוע יצירתיים בנושאים שונים. סרטון הדרכת לקוחות בנושא שירות חדש, הדרכת עובדים על מערכת או מוצר, רענון תקופתי למניעת תקיפת סייבר ועוד. והכל באמצעות ארגז כלים דיגיטליים, כמו מצגת, סרטון, לומדה, משחקי תרגול ואין ספור מערכות. כמפתחי הדרכה בארגון, תנהלו את בקשות הארגון להעברת התוכן דרך תהליך מרתק של אפיון הפתרון, ואף תתכננו את פתרון ההדרכה עצמו, ורק אז תנהלו את הפקת התוצר עם גורמי המקצוע השונים. כמפתחי למידה, אין צורך בידע בשפות תכנות, בעיצוב גרפי או בתפעול תוכנות גרפיות. את הכל יבצעו אנשי מקצוע בפיקוחו ובניהולו של מפתח הלמידה. רק בקריה האקדמית אונו תמצאו תוכנית לתואר ראשון בחינוך וחברה, בהתמחות בפיתוח הדרכה ולמידה בשילוב דיגיטל. בתואר שמים דגש רב על ניסיון מעשי בשטח והיכרות עם הכלים הדיגיטליים ואמצעי הלמידה השווים ביותר שיש כיום בשוק. אה כן, עוד דבר אחד. כבר אמרנו שזה מקצוע סופר מתגמל ומשתלם?